תלמוד עשר ספירות, דף היומי. אנחנו לומדים היום בחלק ג' באות קס"א. אנחנו מתחילים היום פרק חדש שהוא מבאר על את פנימיות וחיצוניות של חמשת העולמות. פנימיות וחיצוניות יש לה ערך נכבד וחשוב בחוכמת הקבלה ובחיים בכלל, ולימוד השורשים העליונים של פנימיות וחיצוניות יכולה לתת לאדם יחס נכון לכל מה שקשור ליחסים בנפש לגוף, בין ישראל לעמים, בין מעשה וכוונה, בין כל הקשר של האדם עם דומם צומח חי, בין צורת התפילה, בצורת התפילה שלו, בהתייחסות החברתית שלו וכן הלאה. לכן הנושא הזה הוא ערך נכבד ביותר, היות והקשר בין הבורא לנברא הוא כמו קשר בין חיצוניות לפנימיות, שהבריאה היא חיצונית ולכן נקראת בריאה מלשון בר, והבורא הוא הפנימי. ולכן אנחנו יכולים לראות את כל המציאות שלנו בקשר הזה של פנימיות וחיצוניות. ולכן יש לזה חשיבות מאוד גדולה. פה אנחנו מדברים רק באופן כללי, אבל זה פתיחה של נושא שידון בהמשך התעס מספר פעמים, ובכל פעם נלמד עוד צורות של הסתכלות על חיצוניות פנימיות, אבל בכללם כולם דבר אחד, תפיסת הבורא ותפיסת הנברא. ובית תפיסות אלו הם מהוות את הנקודה הבסיסית של פנימיות וחיצוניות, ומהם אנחנו נשליך לכל התפיסות האחרות שלנו, כי הם הכלל. פרק י' מבאר פנימיות וחיצוניות של חמשת העולמות, הנקרא עם אדם קדמון והביאה. ושבכל 25 מדרגות של כל עולם ועולם, דהיינו, קפה פרצופים שמתחלק כל אחד גם לחמישה פרצופים, ישנם פנימיות וחיצוניות. ומחלק קומתו של כל עולם ועולם, ובו יהיו דעניינים. אז על מה מדברים על פנימיות וחיצוניות? לא רק בכלל העולמות, גם בכל עולם, וגם בכל פרצוף, ובהמשך גם בכל ספירה, ובכל פגישה של האדם, עם כל נקודת מציאות. אז יש יהוד עניינים. א', פנימיות וחיצוניות של עולם עשייה, שהן נפשות שהן פנימיות, ואופנים שהן חיצוניות. ב', מאי פרצופי ערך אנפין, אבא ואמא וזון דעשייה, נמשכים לרנחי של נפש הכללית שהיא הפנימית. ג', כל פרצוף מאי פרצופי עשייה כלול מן הרנחי, אלא שנרן חי דרך אנפין, כולם עם יחידה. ונרן חי דאבא, כולם חיה. ונרן חי דאמא, כולם נשמה. ותזיר אנפין, כולם רוחות. ושנו כבר כולם נפשות. וקומת מלכות שבעולמות. כולם נפשות וקומת מלכות שבעולמות. זאת אומרת, שנרן חי, הם גם מתחלקים. לפי גרוב הקומה. שנפש היא קומת מלכות, ויחידה היא קומת כתר. כשבכל עולם ועולם יש את ההבחנות הללו. ד' בכללות, נבחן כל האור שבעולם עשייה לבחינת אור הנפש בלבד, לפי גרוב הקומה. ובפרטות יש בה, בנפש הזאת, נרן חי זה נפש. מה זה בפרטות? מצרם חוק ההתקללות. שכל אחד מהם כלול מנרן חי, שם קפה מדרגות. אז יש, הבחינה הכללית היא נפש, שבתוכה יש קפה מדרגות. דיינו נרן חי, ונרן חי זה נרן חי. וככה, כמובן שאפשר להמשיך הלאה. היי, פנימיות וחיצוניות זה יצירה, אז עד לפה דיבר מנפש, בעולם עשייה. מי היי מתחיל לדבר? מיצירה. פנימיות וחיצוניות זה יצירה, הם רוחין ומלאכים. שרוחין הם בחינת הפנימיות, ומלאכים בחינת חיצוניות. ובכל אחת מהן יש היי פרצופים. אחד בין אבבים אבזון. כל פרצוף שיהיה בחינות נרן חי, דיינו כפי בחינות, כולן נראה קור הרוח, וכמובן זירן פין שבעולמות. אז פה את אותי, הוא בעצם כלל את כל מה שאמר מאלף הדלת, בבחינת עולם עשייה שבא פרעת, פה לא מפרט שוב את הכל, אלא באותי כולל את הכל מה שיש בעולם יצירה. וכן בעוד דבר, שהוא פנימיות וחיצוניות דבריאה, הן נשמות, וכיסא שבו, רוחין קדישין. שהנשמות הן הפנימיות,
והכיסא שבו עורכין קדישין הם בחינת החיצוניות. ובכל אחד מהן כפי בחינות כנל, וכולן רק אור הנשמה בלבד. כמובן שבתוך אור הנשמה ישנה הלכה וקומת בינה שבעולמות. הלאה, פנימיות וחיצוניות האצילות הן עצמות האור וכלים. וכלים נחשבים לחיצוניות ועצמות האור פנימיות. וכל אחד מהן כפי בחינות כנל, וכולן רק הן אור החיה וקומת החוכמה שבעולמות. חטא, פנימיות וחיצוניות דאק הן עצמות האור והכלים. ובכל אחד מהן עצמות האור זה בחינת פנימיות, והכלים הם בחינת חיצוניות. אבל זה אמר לי גם בעולם הצילות, מה יהיה ההבדל ביניהם? וכולן הן אורה יחידה וקומת כתר שבעולמות. הנהלכה היא שבכל עולם הן פנימיות, והכלים שמתלבשים בהם הם חיצוניות, וזה מבט כללי בכל אחד ואחד מהעולמות. יוד, כל העולמות הם פרצוף אחד מעשר ספירות. דהיינו, שכאשר אנחנו מסתכלים במבט עולמי כללי, אז יש את כל העולמות כולם שהם פרצוף אחד. שעקו הכתר שבהם, ועולם הצילות הוא חוכמה, והבריאה היא בינה, והיצירה זה רמפין, והעשייה הוא מלכות. והאור שבכולם הוא פנימיות, והכלים שבכולם הוא חיצוניות, ופנימיות כולם הוא אור אין סוף, שהכל הוא חיצוניות נגדו. אז הוא יראה לנו גם במבט פרטי בכל עולם ועולם, גם במבט כללי של כלל העולמות, וגם במבט של אינסוף כלפי כל שאר העולמות. משמע, מה היינו צריכים להסיק? בכל מקום יש פנימיות וחיצוניות. בכל מה שאתה נוגע, לא משנה איפה. ומה זה הפנימיות והחיצוניות בכל מקום? חלק יבהיר לנו. אחד שניפגש, גם שם נצטרך להגדיר. ואנחנו מתחילים עם אות א', שהיא העניין הראשון שהגדיר לנו גם למעלה. כותרת של אות א', פנימיות וחיצוניות של עולם עשייה הם נפשות ואופנים. בכל העולמות יש פנימיות וחיצוניות. בעשייה החיצוניות שלהם הם האופנים, והפנימיות הם הנפשות. מה זה חיצוניות? חיצוניות למדנו, זה מלשון חצי. זאת אומרת שהאופנים בעולמות העליונים הם מבטאים רק ככלי עזר, שהחיצוניות היא כלי עזר לצורך הפנימיות, שהפנימיות היא הדבר העיקרי, היא הכלל. אז כמו שיש כלל ופרט, כך יש בכל אחד ואחד מהעולמות כלל ופרט. והנפשות הם כלל, והחיצוניות היא פרט. לכן היא רק חצי. ואיך משתמשים בפרט? משתמשים בפרט כך שהוא בא לבטא את הכלל. יש לו תפקיד. ואומנם נפשות אלו הם בערך הכולל דיינו של כלל העולמות. נראה למטה באור פנימי את אות ב', את אות א', סליחה. בכל העולמות יש פנימיות וחיצוניות, אומר באות א', האור מכנה כאן בשם פנימיות, והכלי בשם חיצוניות. אז זה באופן פרטי לכאן. בעניין פנימיות וחיצוניות יש להבינו תמיד, לפי המדובר במקום. וזו הנקודה שהדגשתי מספר פעמים עכשיו, ואני אומר אותה שוב. אין מציאות בעולם שאין בה פנימיות וחיצוניות. גם בחיצוניות הרחוקה ביותר חייבת להיות פנימיות, וגם הפנימיות העמוקה ביותר חייבת להיות חיצוניות. יש רק מקום אחד שהוא רק פנימיות, ואין אף מקום שהוא רק חיצוניות. מי הוא המקום היחיד שהוא רק פנימיות? הבורא יתברך. ומי הוא המקום שהוא רק חיצוניות? מה? אין כזה דבר. כי אם הוא קיים, חייב להיות פה איזשהו קשר עם הבורא. והקשר הוא דרך הנקודה הפנימית.
הנקודה הפנימית היא יוצרת את הקשר. לכן אם אדם רוצה קשר, לא יכול להיות שזה יהיה בנקודה החיצונית. חייב להיות בנקודה הפנימית ששם. עוד ב', כתוב למעלה, החיצוניות שלהם היא מבחינת האופנים והפנימיות הם נפשות. הכלים בעולם עשייה מכונים אופנים, והראות שבעולם עשייה מכונים נפש. למה אומר לנו זה באופן זה? כיוון שאמר למעלה, באותה א', שהאור מכונה בפנימיות והכלי חיצוניות. לכן הוא מבטא את הפנימיות וחיצוניות דרך כלים ואורות. אפשר כמובן גם לבטא את זה באופן שונה. עוד ב' למעלה. הכותרת, מי פרצופי רחנפין. אבא ואמא וזון, זה עשייה, נמשכים לרנחי של נפש הכללית. זאת אומרת, אם לוקחים את החיצוניות של עולם עשייה, ומפרטים אותה, יש גם ג' למטה, סליחה, ואומנם ג' לפשוט אלו בערך הכולל. אני שוב חוזר לאות א' למעלה, ששם כתוב, ואומנם ג' לפשוט אלו בערך הכולל, של כל העולמות. של כלל העולמות. אז אומר בעוד ג' למטה, באור פנימי, כלומר בערך 10 ספירות הכוללות. מיין? שן עולמות אק והביע, כנגד כחב, זירן, פין ומלכות, שבהם האור המתלבש הוא באופן יחסי או בהתאמה יחידה חיה נשמה רוח נפש. והנה בערך זה נמצאים כל האורות דעשייה שהם רק מבחינת מלכות ונפש. אומנם, בערך הפרטי של עולם עשייה עצמו, יש שם כל הנרנחי כולם כמו שמפרש והולך. אז כשאומר לנו שיש שם בעשייה רק מבחינת נפש, אז ודאי שיש שם גם נרן חי מצד חוק ההתקללות. יש שם גם את בחינת נרן חי דנפש. עוד ב' למעלה. כותרת, מאי פרצופי ערכן בין הבבים ובזון דעשייה, שזה פירוט הכלים, נמשכים נמשכים נרנחי של נפש הכללית, שזה פירוט האורות. פירות הפנימיות, שזה פירות האורות, כי הפנימיות מוגדרת כאורות. אומנם נפש זו, שבערך הכולל, מתחלק לאי בחינות נרן חי בפרטות, ואי בחינות אלו, הם בחמישה פרצופים דעשייה, המהווים כלים לנרן חי דנפש. וכולם נפש דכללות העולמות, שקצת כללות העולמות, היא רק בחינת נפש. כמו שראינו בעוד ג' באור פנימי למטה. עוד ג' כותרת, וכל פרצוף זה פירוט שני, וכל פרצוף מי פרצופי עשייה כלול מנרן חי, אלא שמנרן חי דרך אנפין כולם הם יחידה, ונרן חי דה אבא, איזה יחידה? יחידה דה נפש. למה? כי הכל מדובר בעולם עשייה שהוא נפש. בין הרנחי די אבא כולם חיה, זה נפש. בין הרנחי די אמא כולם נשמה, ונזרם כולם רוחות. ושנוג בו כולם נשמות, וקומת מלכות שבעולמות. מלכות זה כללות. עוד ג' וכן, בכל פרצוף מלו יש לו הבחינות, תנה על הרנחי. אלא, עברנו לעמוד קופסה מרבט, אלא שהבחינות אלו ביותן, בריחנטים, נקראות כולם יחידה שבעשייה. מצד הפירוט וההתקללות. ובבחינות אלו שבא בה נקרא חיה דעשייה, ובבחינות אלו דהימה נקרא כולם נשמה, ובבחינות אלו דסירנפי נקרא רוח, ובבחינות אלו שבנוקבה נקרא נפש. שאלת שאלה,
מדוע אומר לנו כל כך הרבה פרטים? למה לא אומר לנו את זה במשפט אחד? שיאמר לנו כך, ישנה פנימיות וחיצוניות, היא מתקיימת גם בפרט היותר קטן וגם בכלל היותר גדול, בכל אק והביאה ובכל אחד מפרצופי רחנפין, אבא ואמא וזון. למה נצטרך לפרוט לנו בכל עולם ועולם ולהסביר לנו בכל עולם ובכל פרצוף שוב ושוב? התשובה היא שזה אימון. אימון לתפוס את הכלל הזה. זה הכלל, ועכשיו אני מדבר איתך על הפרטים שיוצאים מהכלל הזה. כל פעם הפרט הזה, עוד פעם צריך להזכיר לי, זה הכלל. באמת יש פנימיות וחיצוניות בכל מקום. גם פה, כן, גם פה, כן, גם פה, כן, עד כדי שלא נצליח אחר כך לחשוב בלי פנימיות וחיצוניות. בעולמות אק יש שמות מסוימים של גלגלתא, אבסג, שזה גם מציין שהם דל בחינות, ואחרי זה בעולמות הביאה זה משתנה לאתיק, רחנפין, וזה עובר מעולם לעולם, וכל עולם יש את השמות האלה. למה כאן זה ככה וכאן זה שמות אחר? זה מכיוון שעולם אק מביע את שלמות השם שנקרא יוד קי וו קי, ועל פי המילואים של יוד קי וו קי, שם בריחי התיכון של כל העולמות כולם, הם מציינים על ידי המילוי את הגימטריה היוצאת מהמילוי עם שם הוויה. כל שאר הבחינות, גם אם נקראים בשם הוויה, הם רק פרטים שבאים לתאר את שם ההוויה הכללי. ולכן הם נקראו בשמות אחרים מהשמות של הוויה, כי הם לא בריחי התיכון, הם רק פרטים שנבעו משם הוויה. ולכל אחד, לכל שם יש הוראה במקום שלו. למשל, אם ניקח את פרצוף אב, אז זה יוד קי וו קי במילוי יודין. יוד קי וו קי במילוי יודין, כשאנחנו כותבים יוד וו דלת, ואחר כך ה' יוד, ואחר כך וו יוד וו, ואחר כך ה' יוד, אז אם אני עושה גימטריה של כל זה, זה יוצא לי אב. למה אני צריך דווקא את יוד קי וו קי לקחת? למה לא שם אחר? התשובה היא שהשמות בעולם אק מציינים את בריח התיכון. ויוד בשם הוויה הוא השם של מלכות דיינסוף, ומי שמבטא אותה בפרצופים זה עולם אק, שהוא בריח התיכון של כל העולמות, לכן הוא נקרא דווקא בשמות של הוויה. כל שאר העולמות הם פרטים שבאים לבטא את עולם הצילות, ולכן הם נקראים בשמות אחרים, לא בשמות הוויה. למה הם נקראים דווקא אתי קרחן פילה בבימה וזון? זה לא אמרתי, אבל אפשר קצת לדבר מזה, אבל זה לא המקום. ועל השמות האלה שבאו בעולם הצילות, הם אלה שנוגעים לכל העולמות, כי הוא השורש לכל העולמות. כל הפרצופים בכל העולמות נקראים על שם הפרצופים שהיו בעולם הצילות, והם שונים מההוויות שיש בעולם אק. שאלה ראשונה, מהי פנימיות וחיצוניות באופן כללי בעולמות? שאלה שנייה, מי הם הפנימיות והחיצוניות שבכל אחד מעולמות אק והביאה? שאלה שלישית, כיצד חוק ההתפרטות משפיע על פנימיות וחיצוניות שישנם בעולמות? עד כאן היום, תודה רבה.